בתחושה שלי, כן. אני ידעתי שהוא כבר לא קיים. בתחושה. אני לא יודעת איך להסביר את זה. ועדיין אנחנו נאחזים בתקווה הגדולה שאמנו באיזה מקום, והוא יוצא מאיזה עץ, או מאיזה שיח, או מאיזה בור, או מאיזה שוחה. ואפילו חשבנו אולי הוא גם חטוף, והלוואי והוא היה חטוף. הוא היה כזה אחד שידע להסתדר. מהר מאוד הבנו בבית שקרה לו משהו. אבל, את יודעת, כמונו וכמו כולם, הכל היה, את יודעת, כאוס אחד גדול, אף אחד לא נתן תשובה. אז מתי בעצם אתם מקבלים הודעה רשמית? ביום שני, ההורים של יעל קיבלו הודעה. יעל בת הזוג שלו. בת הזוגתו. יום שלישי קברנו אותה, והבנתי שהם הרי היו יחד, הם לא נפרדו. ההודעה תבוא גם אלינו, וביום שישי בשעה 3 לפנות בוקר, וואו. הגיעו 4 חבר'ה, דפקו בדלת, וואו. ואמרתי להם שאני לא רוצה לראות אותם.